כאן עידו בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו עומדים לא לשחק ברול סטארס, אלא לפתוח 100 כוכבי סטארט אגדי, לא אגדי, מה שיצא, ומתחילים. קודם כל נתחיל מאלה שפה, בבטל פאס. אגב, זה צ'יטים. טוב, אדיר. לא נורא. הופה, מדהים. איי, לא נורא. בואו נראה מהבלינק. אגב, תסתכלו, זה חשבון חדש, ממש יש לי רק דמות אחת. רגע. לא את זה. יש לי רק דמות אחת וזו שלי. ממש חשבון חדש. ונמשיך לזה. אדיר. 100 נקודות כוח. אוקיי. מהקרדיט. טוב, אני עוצר לכמה אני עוצר את הסרטון לכמה שניות, עד שיצא לי מדהים, או אדיר, או לג'נדרי. טוב, חזרתי ויש לנו פה עוד אחד. אוקיי, סקין לשלי. סבבה. אדיר. לא כזה משהו. הופה, קולט. המטרה שלנו זה גם להשיג הרבה דמויות, כך שאולי את כולם ואולי לא. בינתיים אנחנו עכשיו בדרך לבול. מדהים. סקין לקולט. מהקרדיט. אוי, שיט. טוב, בטעות יצא לי מהקרדיט. לא נורא. יאללה, בואו נדיר במיוחד. אדיר. מהקרדיט. יאללה, השגנו באמת. ברוק. נדיר במיוחד. יאללה. אני עכשיו קצת יהיה על השטק ואת נעשה. טוב, אז ביי. טוב, אז חזרתי וראיתם מה יצא לי מדהים. טוב, עכשיו בואו ניקח. אגב, תסתכלו את הכמות יהלומים שיש לי. עכשיו בואו ניכנס לחנות וניקח 10 כוכבי סטארט. והקרדיט, עוד 10 קרדיטים. יאללה, אדיר. וסקין. זום פרוק. יאללה, 25, לא נורא. אגב, הופה, אל פרימו. אם אתם תאהבו את התוכן ותרשמו לי שאתם אוהבים את זה, אז אני אפתח עוד הרבה כאלה. ורק רגע אני חוזר אליכם, פשוט יצטרך לעשות שנייה משהו. טוב, אז חזרתי ועדיין יש לנו את זה לא מההתחלה, אלא זה ממשיך, ונפתח את זה. עכשיו אני אעשה את זה קצת מהיר. טוב, יאללה.
יאללה, השגנו גם את ריקו. אוקיי, אגדי. יאללה, בואו נמשיך. טוב, יאללה, בואו נמשיך. אדיר. 100 נקודות כוח. אגב, אם תרצו מדריך לצ'יטים, בשמחה אני אתן לכם. אוקיי, מהקרדיט. פה. מדהים. וואי. עדיין לא היה לג'נדרי אפילו אחד. מהקרדיטים. נדיר. 25 נקודות כוח. בסדר, לא נורא. נדיר במיוחד. מהקרדיטים. יאללה. אני אשים את זה על השטק, וכוח כדי זה יעשה קצת יותר מהר. טוב, אז יאללה. טוב, אז חזרתי וסתכלו מה יהיה. 2 מדים ברצף, והשגנו את אש. וואי, אגדי, אוקיי. יצא לנו אגדי, ועכשיו אני עומד לפתוח אותו, בהמשך לא יהיה לנו נראה לי הרבה אגדי, אבל יאללה, בואו נפתח. איי. רק רגע, אני חוזר. טוב, בואו נמשיך. רק רגע, אני חוזר. טוב, אז חזרתי, פשוט הייתי צריך לעשות איזה משהו. ויאללה. 25. חברים, יוצא פה, זה לא איזה משהו שזה שם אותה ככה לפעמים מדהים, לג'נדרי וכאלה. זה בדיוק כמו הרגיל, רק העונה הקודמת. אוקיי, אנחנו די מתקרבים למטרה. אוקיי, סיימנו. עכשיו בואו ניקח את 10 פה. עכשיו אני אשים קצת על השטק. טוב, אז יאללה. טוב, אז סיימנו את זה, ועכשיו אני רגע עוצר ואני מכניס עוד הפעם. יאללה, ממשיכים. אגב, תראו כמה צ'יטים יש לי. מטורף. אחרי זה גם אני אעשה סרטון על הצ'יטים הזה, שזה מלא מכות. טוב, בואו ניכנס. זה הצ'יטים אגב. טוב, זה נכנס. יאללה. לנו עוד. אוקיי. אני קצת לא אדבר, אבל אני עדיין לא אהיה על השטק. שיט. לפעמים לוחץ לי רק.
בסדר. אתם רואים, לפעמים זה לוחץ קצת. אוקיי, סגנו את... סקינבול, יאללה. בואו קצת נלחץ מהר, ואני קצת אהיה על השטף. יאללה, ביי. טוב, אז חזרתי ויצא לנו מדהים. נחמד יחסית. בואו נשים אותו פה, ופפם. וואי, בא לי עוד אגדי. גם עוד כמה ימים אני אעשה לכם מלא דרופים של אגדי, ואז יהיה הרבה יותר כיף. או שעכשיו אם אתם... לא. אדיר. 200, וסיימנו. בואו ניקח את 10 פה. בסוף הסרטון גם אני אראה את הצ'יטים האלה שלפעמים אתם רואים בטיקטוק או ביוטיוב של מלא מכות כאלה שעושים, אז אני אחרי זה אראה אותם. אגב, בינתיים אנחנו ב-88 דרופים, 89 ו-90. אוקיי? יאללה. עוד 10 דרופים אחרונים. 1, 2, רק רגע אני חוזר. עוד 8 אחרונים. יאללה. טוב, אז הנה בינתיים בטעינה. ויאללה, עוד 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בשביל שיהיה לי את המזל, תנו סאב, תנו לייק ותירשמו לערוץ, ויאללה. איי. טוב, יאללה, עכשיו בואו ניכנס לצ'יטים האחרים, שזה אלה. לפעמים יש באגים אז זה יוצא מזה, אבל נסתדר. בואו נראה, כי לפעמים זה לא עובד. אוקיי, אבל תראו, זה עכשיו נגיד זה, בואו נראה. תסתכלו משחק אחד ואתם תעופו על זה. אתם רואים? מטורף. מגניב רצח. למרות שקצת זה... כן, וגם לי... יש כאן קצת דברים שלא כאלה משהו. אני יותר נכון לא יכול לתפוס יהלומים, ולא יכולים להוריד לי חיים. זה קצת מעצבן, אבל בסדר. טוב, רגע. בוא נצא שנייה. ונעשה שוד עם
בואו נראה. בואו ננסה עם אל פרימו. יאללה. אגב, פשוט זה עושה אתכם שקופים. מגניב יחסית. מה? איי. טוב, רגע, בואו נבדוק מישהו שבאמת יכול. בואו ניקח את ברלי, יאללה. אוי. טוב, בואו נבדוק אם זה באמת עובד אצלו. What the fuck. טוב, זה נראה מטורף. מגניב רצח. פה. יאללה. נסם אותו. בחירה. טוב, בואו קצת נלך לכספת שלהם ונורידו. כאן אגב זה כן מוריד חיים. פשוט קל, ובואו נשים עוד דמות. בואו נשים את ברוק בניסיון. אוקיי, זה הרבה יותר טוב. פה זה עושה וואי. ונראה יותר טוב אפילו מזה. טוב, יאללה, בוא נשים. זה צ'יטים מאוד מיוחדים, ואת זה אני לא יכול לגלות לכם, כי אחרי זה אם זה יקרוס לכם, אני אעשה לכם דברים, אז אני לא רוצה שתאשימו אותי ותגידו לי לא. סיימנו. מצחיק רצח זה. שלי. נכון. במראה גאדג'ט אחד. יאללה. וואי, גם ספייק זה יכול להיות מעניין. טוב, בואו נשים את ספייק, אבל רק לא בזה. בואו ננסה בצ'יטים אחרים, שזה כמעט ואותו הדבר. שאלו... שואם. לא זה. נראה לי שזה... אלו. אני לא בטוח, כי יש לי כל כך הרבה, אבל סיכויים גבוהים שזה זה. בואו נבדוק. וזה... כן, גם בזה. רק שפה צריך לעשות ככה מוקה. ולכולם יש. רגע, למה אני בכלל עם שלי? בואו נשים... גם בואו נשים אצל פרימו, ואחרי זה דמות אחרת. אוקיי. יחסית די קל פה.
אוי אוי אוי. טוב, אני שם גם את פרנק. יחסית זה די קל בטח עם פרנק, כי אתה יכול לעשות לכל אחד. אוי שיט. מה זה? זה לא נותן אבל לעשות, אבל בסדר. טוב, אז ביי יוש.